time is money. מישהו שמע על המושג הזה? אני בטוח שרובכם שמעתם על המושג הזה יותר מפעם אחת. מישהו יודע מה המקור למושג הזה? אני אספר לכם מה המקור. המקור הוא אי שם ב-1748, בספרו של ג'ורג' פישר, הוא ציטט את בנג'מין פרנקלין. שבנג'מין פרנקלין אמר, "Time is money", והוא התכוון בכלל על, הוא סיפר סיפור על סוחר שמרוויח 10 שילינגים ביום. אותו סוחר בעצם החליט שהוא יוצא לחופש, לחצי יום חופש. בפועל מה שקורה זה שהוא לא הרוויח 10 שילינגים, אלא אפשר וצריך להסתכל על זה כי כאילו הוא הפסיד 5 שילינגים באותו יום. אני אנסה להראות לכם או להציג לכם בהרצאה איפה זה פוגש אותנו. אותו הזמן שבפוטנציאל יכולנו להרוויח כסף, איפה זה פוגש אותנו פיינל, כשאנחנו מדברים על low latency ו-downtime. האג'נדה שלנו להיום, אני קצת אדבר איתכם על פיינל, מה אנחנו עושים. אנסה להראות לכם על ידי דוגמה קצרה, למה זמן שווה כסף עבורנו. נדבר על איזשהו פתרון להתמודד עם הרבה מאוד דאטה, את הדאטה הזה אנחנו בעצם צריכים עבור האלגוריתם, שידע לתרגם דאטה לפקודות ובסוף את הפקודות האלה לכסף בבורסה. נראה כמה הגיגים של C++ ומה הדברים שעזרו לנו מבחינת שיפור ביצועים ספציפית בלקודד קוד low latency ו-performance oriented. ונדבר על חבילות שעוזרות לנו להשיג kernel bypass כדי לתת בוסט נוסף של ביצועים. קצת על פיינל. פיינל נוסדה ב-2001, סוחרת במספר, אפשר להגיד, רב של בורסאות ברחבי העולם. השוק, שוק מאוד תחרותי. המתחרים שלנו כל הזמן משתפרים, וגם אנחנו מנסים להשתפר כמה שיותר, ומה שנקרא להישאר מאוד רלוונטיים. הרבה מאוד ניסיון שאנחנו צוברים בפיתוח low latency ב-C++. הסטאק הטכנולוגי שלנו, אם נסתכל רגע בפרודקשן, ונראה שבאזור ה-90% מהאפליקציות שלנו כתובות ב-C++. כי שוב, אנחנו מנסים להיות כמה שיותר performance oriented ו-low latency. אבל נוכל למצוא גם קוד שהוא פייתוני וקוד ראסט וג'אווה-סקריפט קצת וגו וכו' וכו'. אבל באמת הדגש הוא ורוב הקוד בפרודקשן הוא C++. קצת עליי, אני דניאל בביצקי. אני עובד בפיינל כבר קרוב ל4 שנים. עוד בצבא נחשפתי לכל התחום של ה-low latency בפיתוח מערכות תקשורת. וההבנה כבר אז בזמן השירות הצבאי חלחלה כמה זה חשוב שמערכת או קוד שאנחנו כותבים הוא יהיה מספיק יעיל, כי אנחנו מבינים שאם אנחנו נכניס קוד לא יעיל, זה עלול יהיה להפיל פרויקט שלם. היום אני חבר בצוות אינפרה, כותבים תשתיות קוד, כותבים אפליקציות low latency oriented. ועכשיו טיפה נסתכל על פיינל, ממבט של 1,000 רגל. אז פיינל אפשר, אם נחבר רגע את הריבועים ואת העיגולים, אז פיינל כוללת מחלקת מחקר מאוד מאוד גדולה, שהיא בסוף נותנת אלגוריתם, שהאלגוריתם הזה רץ בפרודקשן, והאלגוריתם הזה יודע לקבל דאטה. איזה דאטה הוא יודע לקבל? הוא יודע לקבל מרקט דאטה. מי מספק את המרקט דאטה הזה? הבורסה. הבורסה מספקת כמות מידע עצומה. בשביל שהאלגוריתמים ידעו להתמודד עם הכמות העצומה הזאת של המידע, צריך מערכות תומכות, צריך מערכות שיודעות לשנע את הדאטה הזה. צריך מערכות שיודעות לנרמל את הדאטה הזה. ובסופו של דבר צריך גם מערכות שיודעות לבצע פקודות שאותו אלגוריתם מבקש להוציא לבורסה, על מנת להרוויח כסף. מסביב יש מערכות שהן אחריות על בקרה, שכל הדברים עובדים. האחריות היא שכל המערכות לא רק עובדות בצורה תקינה, לראות גם שהמערכות לא עושות שטויות. אז מערכות בקרה, מערכות קונפיגורציה, מערכות back office. זה ככה
מבט על על פיינל. אם נעשה את זום אין טיפה לתוך קומפוננטה או לתוך אפליקציה בפיינל, אתם, אני בטוח שתוכלו לראות דמיון רב לאפליקציות שאתם בעצמכם מפתחים. אתם, אני בטוח שיש לכם איזשהו קוד שאחראי לטיפול בלוגים. אני בטוח שיש קוד שאחראי על תקשורת לרכיבים אחרים, לאפליקציות אחרות. זה מה שאפשר לראות פה, הפאפסאפ. יש קוד שאחראי לקבל בקשות טלמטריה ולהוציא טלמטריות ומטריקות. מאוד דומה, אני מניח שהשלד שאתם רואים כאן, זה שלד שאתם תוכלו למצוא גם באפליקציות שלכם. בשביל לדבר על דאטה ומה פיינל, בסופו של דבר, ממה פיינל ניזונה, אז אפשר, אני לא אעבור על הטבלה, אבל זה משהו שנקרא order book. מצד ימין, מה שאתם רואים באדום, זה בעצם המחירים של סוחרים, זה המחיר שהסוחרים מבקשים. בצד שמאל, בצד הירוק, זה בעצם מה שהסוחרים מוכנים לשלם. בסופו של דבר, האזור הזה של ה-199.9 זה האזור בו המסחר קורה. זאת אומרת, מי שמוכר רוצה למכור בכמה שיותר גבוה, מי שקונה רוצה לקנות בכמה שיותר נמוך. אז נכנס לנו מרקט דאטה מצד אחד, מחלחל לתוך האלגוריתם, יוצאות פקודות. בואו נראה רגע דוגמה לאלגוריתם מאוד מאוד פשוט, במערכת שיש בה דילי אפסי, ונניח שהמרקט דאטה שאנחנו מקבלים, בעצם המחירים, רגע נניח שהם 0.3, 0.6 וכן הלאה, כל שנייה. הקבוע הזמן פה הוא שנייה. האלגוריתם הוא פשוט, אם המחיר גדול מחצי, תשלח פקודה. אני מבטיח לכם שהפקודה הזאת תהיה רווחית. עוד רגע נבין גם למה. אחרת, כל עוד הזמן קטן מ-T2, אז יש פה עוד איזה תנאי, אם התנאי הבא מתקיים, תשלח פקודה. אנחנו מבינים שאם המחיר לא יעלה מעל 0.5, והזמן יתקדם מעבר ל-T2, האלגוריתם הזה כבר לא יהיה רלוונטי. אז בואו רגע נעבור על מה שיש לנו כאן. בהנחה שקניתי 100 יחידות, 100 יחידות של נגיד אפל, לצורך הדוגמה. קניתי אותם במחיר של 0.4 לכל יחידה. ועכשיו מתחיל לחלחל הדאטה למערכות. בזמן 0, הדאטה הוא 0.3, הוא לא עומד באף אחד מהתנאים באלגוריתם. הזמן מתקדם, אז מקבלים 0.6. המחיר עונה על התנאי הראשון באלגוריתם. האלגוריתם ירצה להוציא פקודה כמה שיותר מהר, כדי לחטוף את המחיר הזה מהשוק. הוא יוציא את הפקודה במחיר 0.6, ימכור, יזכה ב-20 דולר לצורך העניין. הזמן מתקדם, התקדמנו ל-T2, גם מחיר של 0.5 עומד בתנאים, ולכן האלגוריתם יצליח לקבל עוד 10 דולרים. המשך הדוגמה, האלגוריתם כבר לא רלוונטי, כי בסוף המחירים לא עלו, וסך הכל הווינר הצליח להרוויח 30 דולר. עכשיו נראה דוגמה ליוזר. מה שיקרה בעצם, המחירים הם אותם מחירים, לא שיניתי את המחיר. מה שכן שיניתי בכל התצורה הזאת זה את הדיליי. היוזר מקבל את המחירים בדיליי של אחד, אז כשבעולם המחירים הם נראים ככה, היוזר רואה אותם בשנייה ה-set. אז מה שיקרה, היוזר יש לו 100 חתיכות, הוא ירצה למכור אותם כדי להרוויח. בזמן אפס, כשהדאטה כבר יחלחל במערכות, בעולם, הדאטה הזה עוד לא יגיע לאלגוריתם, כי אמרנו, הוא בדיליי של אחת. בזמן אחד, כשהאלגוריתם הוא כבר, זה משהו שבעולם, ואם האלגוריתם הזה היה מגיע אליו, אז האלגוריתם היה רוצה להוציא את הפקודה הזאת כמה שיותר מהר, אבל עכשיו הוא רק יראה את המחיר של 0.3, הוא לא יעשה שום דבר. דיליי של אחד. בזמן שתיים, הוא יראה מחיר של 0.5. העולם יראה 0.5, האלגוריתם יראה 0.6. הוא יגיד, אוקיי, מעולה, 0.6 עומד לי בתנאים, אני רוצה להוציא פקודה. מה שיקרה, הוא יקבל ריג'קט מהבורסה, כי 0.6 כבר לא קיים בעולם. הוא ימשיך, כי עכשיו הוא רואה 0.5. למזלו, המחיר לא השתנה. הוא ינסה להוציא פקודה בדיליי של אחד של מחיר 0.5. הוא יוציא את הפקודה,
הוא ירוויח 10. אבל מפוטנציאל של 30, הוא השיג שליש, שזה די מבאס. אתם יכולים לדמיין מה יקרה לאלגוריתם שרץ בדילי של 2. אני טיפה אדלג, אבל בסופו של דבר אנחנו נקבל רג'קטים. את הרג'קטים האלה, אנחנו מבינים שהוא לא קיבל כלום, לא הרוויח שום דבר. לוזר. איך מתמודדים עם כמות הדאטה העצומה הזאת? מדובר פה על נכסים, אינסוף נכסים, אינסוף דאטה. צריך משהו שידע לקבל את המרקט דאטה הזה מהבורסות, להמיר אותו, בסופו של דבר לנרמל אותו למרקט דאטה שהאלגוריתם יודע להתמודד איתו. ואיך עושים את זה? אז יש כמה פתרונות. בוא נדבר רגע על קפקא. נשמע כמו אחלה פתרון. אם ניקח מערכת פאפסאב כזאת או אחרת, יש קליינט אחד שמבקש דאטה, קליינט אחר שיודע לשלוח את הדאטה הזה. אופציה. עוד אופציה זה RabbitMQ. גם יש איזה גורם צד ג' שיושב לנו בין המערכות, יודע לקבל את הדאטה הזה, להעביר את הדאטה מקליינט אחד לקליינט שני. גם אחלה נשמע, גם רדיס, גם יודע לתת אחלה ביצועים. אבל אנחנו מדברים פה שבמקרה הטוב אנחנו נקבל עשרות של מיקרו, מבחינת latency, מהרגע שבו הודעה תצא מהבורסה עד לרגע שהיא תחלחל לנו לתוך המערכות. וזה במקרה הטוב, עשרות של מיקרו. שניות במקרה הגרוע. עכשיו, כדי בכלל לצלול לאיזשהו פתרון שאני אציע לכם, או יותר נכון, פתרון שאנחנו מימשנו בפיינל, נראה לי שכדאי שנעבור טיפה על מושגים בסיסיים. יוניקאסט זו דרך שלי להעביר לכם מסר, אבל במקום להעביר לכם מסר בהודעה אחת או לכולם בבת אחת, זה אומר שאני צריך לשבת עם כל אחד ואחת מכם ולדבר איתו ישירות. מולטיקאסט זאת הדרך שלי לבחור קבוצה של אנשים ועל ידי הודעה אחת שאני אשלח, כולם יקבלו את ההודעה הזאת. ברודקאסט זה פשוט לפבלש לכל העולם, כמו שאני עושה עכשיו בעצם. אז פיינל וההצעה שלנו לפתרון של נושא ריבוי מרקט דאטה ומרקט דאטה בקצבים עצומים. כתבנו מערכת שיש לה בעצם שני פאפים שונים. פאף שהוא קונטרול, שאחראי בעצם הודעות שהן לאו דווקא חייבות להיות ב-latency הכי גבוה, אבל כן, זה כן הודעות שאמורות לקנפג את שאר המשתמשים ברשת, ובסוף לייצר איזה שהם מאצ'ים ברשת, כדי שהמשתמשים האחרים יוכלו לדבר בפאף השני, בדאטה פאף, בקריטיקל פאף, בצורה שלא תעבור דרך גורם צד ג' שעלול לעכב אותנו. אז כתבנו מערכת, נקרא לה רגע PubSub Topic Matcher, שהיא מחזיקה טבלה, טבלה של עוד רגע נראה מה היא מחזיקה, ולצורך הדוגמה יש לנו קליינט שרוצה להתחבר למערכת. הקליינט הזה אומר, אני, יש לי מידע על נכס מסוים, יש לי מידע על אפל. אני רוצה לפבלש את המידע הזה על אפל. הטופיק מאצ'ר רושם את זה לעצמו, אומר, אוקיי, אני יודע שבזיכרון יש לי מידע על סטוק נאם 1, סטוק נאם 2, אם מישהו ירצה את המידע על הנכסים האלה, אני אוכל לשלוח לו אותם. מתחבר קונסיומר, מישהו שרוצה לקבל את הדאטה הזה, כי בסוף הוא רוצה לסחור נגיד על אחד מהם. אז הוא אומר, אני רוצה לבקש דאטה, את הדאטה של סטוק נאם 1. המאצ'ר אומר, אוקיי, מעולה, יש לי פה מאצ'. הוא אומר לקליינט קונסיומר ואומר לקליינט פרודיוסר, שפרודיוסר, אתה תפבלש את הדאטה. הדאטה יפובלש במולטיקאסט על כתובת מולטיקאסט. ולקונסיומר אומר, אם אתה רוצה את הדאטה הזה, תאזין בבקשה לכתובת מולטיקאסט הזאת. עכשיו, מה שזה מאפשר, זה מאפשר שאם יש עוד יוזר או קליינט שרוצה להקשיב לדאטה על סטוק נאם 1 או על סטוק נאם 2, הוא יתחבר למערכת PubSub Matcher, יספר לה על מה הוא רוצה להאזין או מה הוא רוצה לפבלש, ובסופו של דבר, על ידי מולטיקאסט שלא יצטרך להיפתח, לא יצטרך להיפתח מולטיקאסט חדש אם כבר קיים דאטה שעובר על סטוק נאם 1,
ואם צריך הוא יפתח מולטיקאסט נוסף, אם זה כמובן לא קיים כבר. מעבר לפתרון מולטיקאסטי, שמאפשר לנו עבודה יעילה יותר ומהירה יותר, יש עוד משהו שאנחנו משתמשים בו. אנחנו משתמשים במשהו שנקרא Open Onload. אני לא יודע כמה מכם שמעתם, אבל זה משהו שמאפשר בעצם לעשות kernel bypass, משהו שנותן בוסט מאוד רציני לביצועים. ומצד אחד אנחנו כותבים קוד יעיל, ומנסים לכתוב קוד שהוא מוכוון performance ו-low latency. מצד שני אנחנו יודעים שיש בוסט שאנחנו יכולים לקבל מ-third parties. קונספטים שאנחנו מיישמים נגיד בפיינל, ואנחנו ראינו שהם ממש תרמו לנו לעניין ה-low latency, זה להעביר כל מיני ברנצ'ים, כל מיני איפים שהיו רצים בזמן ריצה לזמן קומפילציה. השגנו את זה בעזרת טמפליטים. אמרנו, אוקיי, יש לנו עוד משהו שאנחנו יכולים לעשות כדי לשפר את זמן הריצה. אנחנו יכולים להקצות מראש מקום ולהקצות מראש מערכים כדי שלא נקבל את הפנלטי על הקצאה בזמן ריצה. אם כבר אנחנו מדברים וחייבים להשתמש בטרדים ומשהו להשתמש בזיכרון משותף, אז עדיף לבחור lock free data structures. ויש פה דוגמאות קוד, אני מצטער, אני לא אספיק להיכנס אליהם. יש פה איזה הגיג נחמד שנראה לי שיהיה לכם נחמד להכיר, ואני בטוח שרובכם מכירים, אבל ביקשתי מ-Chat GPT שיראה לי איך מקצים זיכרון בשביל תוכנה שהיא תהיה low latency. אז הוא הציע לי את הדבר הבא, קח וקטור, תעשה ריזרב, ובואו נניח רגע שאת הפור, הפור זה מתישהו בזמן ריצה, הוא לא קורה ישר אחרי הריזרב. ותנחשו מה, אני חוטף פה פנלטי, כי הריזרב לא באמת מקצה את הזיכרון. הוא שומר לי עליו, אבל בסופו של דבר ההקצאה של הזיכרון עצמו, היא קורית ברגע שאני נוגע באיברים. אז צריך גם להיזהר קצת עם ChatGPT, לא תמיד הוא מציע את הפתרונות הכי הכי low latency והכי מדהימים. עכשיו טיפה נדבר על, בשתי דקות שנותרו, על קצת על onload. Onload, ספרייה שבה נכנסת בתור library במקום ה-POSIX sockets. נסתכל רגע על POSIX sockets, איך בעצם הודעה מגיעה לאפליקציה שלנו. אז יש לנו כרטיס רשת, ה-DMA כותב את ההודעה לאיזשהו זיכרון בקרנל, ברגע שהוא מסיים לכתוב את ההודעה הוא מקפיץ interrupt, ההודעה הזאת נשמרת ב-TCP, IP stack, האפליקציה בתורה עושה receive, עוברת דרך ה-libc כדי לקרוא את ההודעה, כותבת אותה לבאפר, יש פה כמה וכמה העתקות, לפחות שתיים. Onload בא לפתור את העניין הזה של לעבור דרך הקרנל. על ידי זה שהיא פשוט, יש משהו קטן משותף בין הקונטקסט של האפ לקרנל, אבל בסופו של דבר, ה-Onload מאפשר לך לקרוא את ההודעות ישירות לבאפר שהוא בא ב-user space, ובעצם חוסך העתקה. אבל גם ה-Open Onload הוא לא מושלם. אם לא עובדים איתו בצורה הנכונה, אז עדיין יש העתקה אחת מיותרת. והלייברי מאפשר בעצם לעשות זירו קופי, ברמה של כרטיס הרשת כתב, ואתה על ידי קולבק שהוא יקרא לך, אתה תדע לקרוא את ההודעה הזאת בלי לעשות קופי נוסף. אז גם אונלוד צריך לדעת איך להשתמש בו. וכמובן שזה לא מתאים לכל כרטיס רשת. זה ספציפית מתאים לכרטיסי רשת של סולר פלייר ועוד כמה וכמה, לא אכנס לזה. אבל בשביל להשיג ביצועים עוד יותר טובים, יש משהו שאפשר להשתמש ב-API שנקרא EFVI, גם הוא של Open Onload. זה כבר עולם אחר. העולם הזה הוא הרבה יותר מסובך. העולם הזה
הרבה יותר מסובך. כדי לקנפג את כל התצורה כדי שתעבוד בצורה מהירה, יש הרבה מאוד קוד שאתה צריך לממש בעצמך, שבדרך כלל הוא כבר מומש על ידי open onload. אם אתה עובר דרך ה-Sockets API. הרעיון הוא שאתה במקום לקרוא דרך ה-Sockets API, אתה יכול לגשת ישירות לבאפרים שאליהם כתב ה-DMA של הכרטיס רשת. ואחד הדברים שמאוד בולטים בדוקומנטציה של Open Onload, זה שהם ממליצים, אפילו הם ממליצים, שבמערכות מסחר, כשכותבים מערכות מסחר, את ה-Market Data תקבלו ב-UDP, את החיבוריות ל-Exchange תעשו ב-TCP. עכשיו נראה איזושהי השוואה בין Onload לבין POSIX, סוקטס לבין EFVI, ונראה משהו מדהים. אנחנו נראה פה שיפור ביצועים של פי 3 בערך מ-POSIX API אם משתמשים ב-EFVI, ונראה שיפור של פי 2.5 כמעט בתצורה של onload. הייתי מדמה את זה למשהו בסגנון של EFVI זה ממש פורמולה אחת, onload. קצת פחות, ולינוקס נטוורק עוד יותר פחות. תודה רבה לכולם. אם יש לכם שאלות, זה הזמן. כן. כן. אז אני אחזור טיפה על השאלה, אני מקווה שאני מבין. מה שהצגתי אתה מדבר פה. ב-EFVI. ב-EFVI אתה ממש עובד מול ה-Raw Ethernet. אתה קורא פשוט את הביטים, את הבתים, אין לך שם שום טיפול בסטאק. אין לך שם בנייה, ולכן גם התמיכה בפרוטוקולים מאוד מצומצמת. זאת אומרת, אתה צריך לכתוב את כל התמיכה. ולכן, נגיד, להרים TCP ב-EFVI זה משהו שהוא הרבה מאוד קוד. אתה צריך להוסיף הרבה מאוד קוד כדי שזה יעבוד. בשביל זה יש לך, נגיד, TCP Direct, שזה גם של Open Onload, והם בונים לך את הסטאק בצורה יחסית יעילה ויחסית טובה, וגם לא הצגתי את זה כאן, כי אנחנו לא עובדים פשוט עם TCP Direct, אבל זה מגיע לביצועים אפילו לביצועים יותר טובים מ-onload רגיל, שבונה את הסטאק, ואומנם בונה אותו ב-user space, אבל נראה שאתה הבנת. כן. האם שקלנו לעבור ל-RDMA? אז בגלל שכשאתה בא לעבוד עם נגיד open onload, אתה מלכתחילה רוכש כרטיסי רשת שהם מותאמים לעבודה עם open onload. לא תמיד הם מותאמים לעבודה עם RDMA. אז כאילו, ברגע שעשינו את הג'אמפ ל-onload, אז כאילו היה קצת יותר קשה לזוז מזה ל... DPDK זה, לא בחנו את זה לעומק. החומרה שלנו, שוב, DPDK זה יותר, אני חושב שהוא יותר אוריינטד לאזור של מייקרוסופט ואינטל, כאילו אינטל, ואין לנו כרטיסי רשת של, כאילו אנחנו לא עובדים עם כרטיסי רשת של אינטל, אז כאילו זה גם קצת... אז שוב, זה,
המקביל של DPDK זה בעצם ה-EFVI, אם אני לא טועה. המקביל של DPDK זה ה-EFVI. אתם לכם גם תמיכה ב-RDMA? לא בחנו את זה, אבל תודה רבה על השאלה. אם יש למישהו עוד שאלות? סליחה שוב. שאלה כאילו, איך כשתיארת מה קורה בקרמל, אז אחד דברים שכאילו קופץ אינטראקט כשמגיע את הקטע, אז כאילו אם יש איזושהי מה מקבילה לזה ביוזר ספייס, כאילו איך מיידעים אותך שהגיע את הקטע? אז זה גם, יש לך בעצם קריאה של, זה כבר משהו שהספרייה מטפלת. זה בליב אונלוד קורה. הספרייה מיידעת אותי. תודה רבה לכולם.